בני אדם בישראל חיים בממוצע בערך 85 שנים, שזה לא מעט ביחס לחיות אחרות, אבל לא בסרטון הזה, כי עכשיו אנחנו עומדים לראות את החיות הכי זקנות בעולם, אלה שחיות הכי הרבה זמן מכל בעלי החיים על פני כדור הארץ. נתחיל עם קיפוד הים האדום, שהוא זן מאוד מסוים של קיפוד ים קטן שנראה כמו כדור קוצני אדום. החיה הזאת יכולה להגיע עד 100 מטרים מתחת לפני המים ומעדיפה לחיות בין סלעים גדולים כדי להיות מוגנת מזרמים חזקים. אבל מסתבר שהקיפוד שלנו מוגן גם טוב מאוד מהמוות, כשנמצאו קיפודי ים אדומים שחיו מעל ל-200 שנים עם מחלות שמעידות על זקנה. אחת הסיבות המשוערות לתקופה כל כך ארוכה שבה קיפודי הים האלה חיים היא שהם פשוט לא צריכים לזוז הרבה, ממש כמו צב הגלפגוס הענק, החיה הבאה שלנו ברשימה. זה הסוג הגדול ביותר בעולם של צב, שיכול לחיות מעבר ל-100 שנים ולהישאר עם תכונות של צב צעיר, והשיא הידוע לצב ענק שכזה מבחינת אורך חיים הוא 152 שנים, כמעט כפול מאורך החיים של בני האדם. אבל בואו נחזור לים, כי שם באמת נמצאים היצורים שחיים הכי הרבה, ממש כמו דג שנקרא קוי, שזה סוג דגים שחי לרוב בין 25 ל-30 שנים, אבל במחקרים גילו שיש כל מיני דגי קוי מיוחדים שפשוט שורדים המון זמן ומגיעים לגילאים של מעל 200 שנים. דג הקוי המפורסם בעולם נקרא הנקו. הוא הלך לעולמו בשנת 1977, וכשחקרו את הגוף שלו גילו שהוא הגיע לגיל 226 כשהוא רק דג קטן וזקן שנראה יחסית רגיל. אבל כמו שאתם יודעים, לא כל הדגים זוכים להגיע לגילאים כל כך מופלגים, ואחת הסיבות למותם של דגים היא שקרישים אוכלים אותם, ממש כמו הקרישים מגרינלנד שנחשבים לקרישים שחיים הכי הרבה זמן. מה שמיוחד בקרישים האלה הוא שכל תהליך ההתפתחות שלהם הוא מאוד איטי ביחס לחיות אחרות, כשכל שנה הם גדלים בערך בסנטימטר עד שהם מגיעים לגיל 100, ושם מפסיקה הגדילה שלהם. אז אם ככה, גיל 100 של הקרישים הוא בערך כמו גיל 18 של בני אדם, וזה שהם מפסיקים לגדול לא אומר שהם מתים באופן מיידי. קריש הגרינלנד הזקן ביותר שנמצא הגיע לגיל משוער מטורף שעומד על 400 שנים, שבהן הוא פשוט חי במים ואוכל יצורים אחרים. ומהקריש הגדול נעבור לחיה הכי קטנה בסרטון הזה, שהיא צדפת האוקיינוס. החיה הזאת חיה בחופים הצפוניים של האוקיינוס האטלנטי, ופשוט מצליחה לשרוד לאורך הרבה מאוד זמן. היצורים הקשיחים האלה יכולים לחיות למשך מעל 400 שנים, כשהצדפה הקטנה ביותר שנקראת מינג הצליחה להגיע לגיל 507, שזה אומר שהיא הספיקה לחיות בערך כמו 6 פעמים את אורך החיים של בן אדם ממוצע בישראל בלי למות. ועכשיו נעבור לחיה ששורדת הכי הרבה זמן בעולם, וגם היא חיה במים, והשם שלה הוא מדוזת האלמוות. ובדיוק כמו שהשם שלה אומר, המדוזה הזאת פשוט לא מתה. מדובר בזן מאוד מיוחד של מדוזות, כשהן פשוט יכולות לרפא את עצמן אחרי פציעה ולחזור למצב בריא כל פעם מחדש. ככה שכעיקרון מדוזת האלמוות יכולה לחיות לנצח. אבל גם המדוזה הזאת, כמו כל חיה אחרת, יכולה בסוף להיאכל או להיפצע באופן קשה כל כך ככה שהיא לא תצליח להשתקם ופשוט תמות. אבל מדוזת האלמוות, בניגוד לבערך כל חיה אחרת, לא תמות מעולם מזקנה, כי היא פשוט אף פעם לא מזדקנת. אז עד כאן הסרטון, מאוד מקווה שנהנתם. מוזמנים להירשם לערוץ כדי לעקוב אחרי כל סרטון חדש וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראות כשעולים כאן דברים חדשים. השאירו לייקים כדי לגרום לי להיות שמח, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.